שלום וברכה לכל הצופים. לפנינו תוכנית חדשה משדרים חינוך, והפעם אורחנו מרדכי שדה, מנחה הורים ויועץ חינוכי. אנחנו נעסוק בחינוך לרגשות. צפייה מרגשת. שלום וברכה, ידידי מרדכי שדה, יועץ חינוכי, מנחה הורים, מלווה צוותים חינוכיים בישיבות תיכוניות ובאולפנות. למרות כל האפרט הזה, תספר לנו קצת על עצמך, לא כולם מכירים אותך. טוב, אני נשוי וכל הילדים שלי כבר ברוך השם נשויים. אנחנו גרים בבית אל ולמדתי בישיבת מרכז הרב, בזמן שהרב למד בישיבה, ותמיד נמשכתי לעולם של רגש. כי כשהגעתי לישיבה, הייתי בעל תשובה, ולא הכרתי גמרא וכל העולם של גמרא. ומה שעניין אותי זה תמיד היו הדברים שמסביב לתפילה, מסביב לאמונה שקשור לעולם הרגשי יותר, והדבר שמאוד אהבתי אצל רב צבי יהודה, שהוא היה הרב הכי גדול שהכרתי, שהוא היה גם הכי אנושי. הכי אנושי. טוב, אז הנושא שלנו, חינוך לרגשות. את מי בדיוק צריכים לחנך? את הילדים? או את ההורים? מי צריך פה רגש? כן. אז ברור שכל חינוך מתחיל עם עצמנו. כדי לחנך את הילדים שלנו ואת המתבגרים שלנו לעולם של רגשות, ראשית כל, אנחנו צריכים בעצמנו להיות מחוברים לרגשות שלנו. ולמה? מה זה חשוב? אני חושב שזה שני דברים. דבר אחד, כדי ללמוד להתבטא, שיהיה ביטוי אישי. אז אם אני לא מחובר לעולם הרגשי האישי שלי, תקוע. וגם כדי ליצור קשרים. אני עובד עם הרבה בנים ובנות שרוצים להתחתן, והרבה מהעבודה זה לתת להם כלים ומיומנויות רגשיות כדי לתקשר. באופן כללי, אנחנו לא מחוברים לרגשות שלנו? באופן כללי, אנחנו מדגישים את ההבנה שלנו של כל דבר. מדלגים מהר על גבי מה קורה, למה המשמעות של מה קורה, למה זה קורה, איך אני מבין את זה, איך אני מפרש את זה. אבל את ההתרחשות עצמה שקורה לנו, מהר מאוד מדלגים קדימה. אולי דוגמה מן החיים, מה זה נקרא אדם שמחובר לרגשות, לעומת תגובה או התייחסות של אדם שלא מחובר לרגשות. ניקח איזו סיטואציה בחיים, וננסה לתאר אותה בשתי אפשרויות. אם חיבור לרגשות, לא חיבור לרגשות. אוקיי, אז בתור יועץ חינוכי למשל, שולחים אליי תלמידים שיש להם איזשהו קושי. ואני מתחיל לדבר איתם, אני שואל אותם מה שלומך, מה קורה, מה בעצם אתה, למה שלחו אותך אליי? למה באת פה? כן. למה אתה יושב כאן? כן. אז בדרך כלל התשובה היא, אני לא יודע. וזה לא בגלל שהם לא יודעים. כי הם לא רוצים לדעת. גם בגלל שהם לא רוצים, אבל גם בגלל שהם לא כל כך מחוברים למה קורה להם, והם לא מבינים מה בעצם רוצים מהם. הרי הם מבחינתם הם בסדר. זה לא שהם עשו משהו מי יודע מה. אלא, נגיד אם הם לא קמים לתפילה, או הם... הוא מודע שהוא לא קם לתפילה, מה... הוא לא יודע שהוא לא קם לתפילה, מה זה נקרא שהוא לא מחובר לרגש? שאין לו... הוא רק מנסה להבין מה קורה. אבל הוא לא נמצא במקום הזה. זאת אומרת, אם אני אשאל אותו, מה קורה לך שקשה לך לקום לתפילה? אז הוא יתחיל עם כל מיני הסברים. והוא פשוט מדלג על דבר פשוט. אני עייף. לא מעניין אותי התפילה. כאילו, הדברים המאוד מאוד ראשוניים, הפשוטים, שאפשר אחר כך להתייחס ברגע שהוא מודע אליהם,
אז הוא מדלג על זה. הוא לא יודע מה, מה רוצים ממנו. אני רוצה להסביר, יש לי מודל שאני משתמש בכולם. המודל הוא זיהוי, חיווי, ביטוי. עוד פעם, כי אני קולט לאט. זיהוי, לזהות את הרגשות. חיווי, אין מילה כזאת, אבל לחוות. לחוות את הרגש. את הרגש. ודבר שלישי, לבטא אותו. אם אני עובר את שלושת השלבים האלו, אז אני מתחבר לעצמי, ואני יכול לאפשר לעצמי להגיב ממקום שאני בוחר, ולא רק מגיב באופן אוטומטי. טוב. למשל, זה בעצם מקביל לשלושת שלבי התשובה. הדבר הראשון, הכרת החטא. אם אני לא מודע למה קורה, אני לא יכול לעשות עם זה כלום. ולכן הדבר הראשון זה לזהות. ללמד אנשים איך לזהות. איך עושים את זה עם ילדים קטנים? משקפים להם. אני רואה שאתה כועס עכשיו. אני רואה שאתה עצוב עכשיו. אם אני משקף, ככה אני מחנך אותם להיות מחובר לרגשות שלהם. כי הם לא יודעים מה קורה. לזהות, בינתיים אנחנו נמצאים בשלב של הזיהוי, שהוא מזהה שכרגע הוא כועס. כן, כן. ואז השלב הבא זה להשתהות שם כמה רגעים, לא שעה, כן? מספיק רגעים קטנים. שזה מקביל בתשובה ל... בתשובה, לחוות החרטה. אני מצטער. שאז הם מרגישים... מרגישים מה שמרגישים. כאילו בזמן שאני... אחרי שאני מכיר מה קורה, אני מצטער על מה שקרה, וזה מביא אותי לוידוי. שזה ביטוי. שאני יכול לבטא את מה שקורה לי, ושלושת הדברים האלו הם מאפשרים לי לעשות שינוי. עכשיו, שאני מתבונן מהצד קצת על מה שקורה לי, יש לי אפשרות לא להיות מופעל על ידי הרגשות שלי, אלא לבחור את התגובה שלי. איך אני רוצה להתייחס. אז נחזור לעניין הזה של חינוך רגשות. מה בדיוק, את מי בדיוק מחנכים ולמה? אוקיי. אז אני אתן דוגמה, למשל, אחד הילדים הקטנים שלי, שהוא היה בן 4, והוא חזר הביתה בוכה, והשכן זרק עליו אבנים, ואמרתי לו, אז מה קרה? הוא אומר, אני אמרתי לו, אל תזרוק וזה, ואז מה קרה? הוא אומר, באתי לבית, כי רציתי שאתה תלך ואתה תכסח לו, תכסח אותו. אז אמרתי, זה היה לך מאוד קשה עם זה, כן? אתה פחדת ממנו, כאילו נתתי לו זה, ולאט לאט אמרתי לו, הוא השתהה עם זה, אני לא אמרתי, זה לא בסדר ולא זה, ואחר כך אמר, מה אתה חושב שכדאי לעשות במצב הזה? אז אני כבר עובר למצב שאני מתייעץ איתו, ואני מעצים אותו, אני עוזר לו ללמוד, אוקיי, זה מה שהרגשת, מה אתה רוצה לעשות עם זה? מה כדאי? והוא נותן כמה אופציות, אני אומר, אם זה לא מעשי, אז אני אומר, טוב, בוא, זה לא נראה לי כל כך מעשי, בוא נחשב על עוד אופציה. ודרך זה אני גם נותן לו מקום למה שהוא מרגיש, וגם לאיך הוא חושב שכדאי להתמודד עם מה שעובר עליו. אז זה דוגמה. אנחנו מדברים על חינוך רגשות, הכוונה שכל פעם שילד בא, מה בדיוק אני צריך לעשות, בדיוק, בשביל לחנך לרגשות? בעיניי, אחרי שאני, אתייחס לפני כן לעצמי, אבל אחרי שאני מתייחס לעצמי, הדבר המרכזי זה אני לא בא לפתור לו את מה שהוא מרגיש. יש לי משפט, רגשות לא פותרים, רגשות מקשיבים. זאת אומרת, אני כהורה. כן. אני כהורה, אני לא יכול לפתור לו את הרגשות שלו, אבל אם אני מקשיב ואני משקף, אז אני נותן לילד שלי כוח להכיל את מה שקורה לו. ולאט לאט זה בונה לו את הכוח גם להתמודד עם מה שקורה לו. אבל השלב הראשון, ראשי כל, נותן מקום. זה בסדר, מה שאתה מרגיש זה בסדר. גם אם הוא כועס, גם אם הוא... כל רגע שהוא חווה, אני לא שופט את מה שהוא מרגיש. אני נותן לו מקום. אני רוצה להבין דבר אחד. כן. יש דברים שאני מבין שצריכים לחנך אליהם. אבל הרגשות זה לא משהו אינטואיטיבי,
לא משהו שבאופן טבעי ילד מרגיש, ואם הוא לא מרגיש, למה אני צריך להעצים לו את מה שהוא לא מרגיש, ובאופן מלאכותי לנסות לעורר, אתה באמת מרגיש, אתה באמת חווה, אתה באמת כואב, לא, הוא חי את החיים שלו, וחש... היום אנחנו מחנכים לכל דבר, ועכשיו אנחנו אפילו מחנכים לרגשות, עד לאן נגיע? אבל אני שואל, לכן, אם יש, תטען, שיש באופן כללי, החברה מדכאת את הרגשות, מזלזלת ברגשות. אני מבין שצריכים להעצים את הרגשות, אבל במצב נורמלי, הורה רגיל, יש לו ילד בן 4, אחר כך ילד בן 6, אחר כך בן 10, בן 12, הוא כל היום צריך לחשוב איך אני מעצים את הרגשות של... מצוין. א', אני לא מדבר על העצמה, אני מדבר על שומת לב. כי באמת יש לנו, אני זוכר משפטים שאני שמעתי בתור ילד, אתה לא צריך לבכות, או מה אתה בוכה, או אל תיחס, או כן אומרים את זה בכעס, לא לכעוס, כן? כאילו, זה לא דיכוי, אבל בוא נגיד, זה לא נותן לילד הרגשה שזה בסדר להרגיש את מה שהוא מרגיש. אני לא מדבר על העצמה, אני מדבר על שומת לב, שיש מקום להרגיש את מה שקורה לך. וזה בסוף מאפשר לילד להכיל את מה שהוא מרגיש ולחשוב איך הוא יתמודד עם זה. ואם לא, אז זה עובר לבד, זה חולף לבד, לא? הילד הרי צריך להמשיך. עד שמגיעים לגיל שמתחילים לצאת עם בנות. כן. ופתאום... מתברר שאין לו רגש. שהוא לא יודע מה הוא מרגיש, והוא לא יודע גם לבטא את מה שהוא מרגיש. כאילו, באמת הוא איבד את הדבר הטבעי, אתה אמרת בצדק, זה דבר טבעי להרגיש. אבל הוא איבד את שומת לב לדבר הטבעי, וצריך ללמוד מחדש משהו שאם ההורים היו עושים את זה בתור ילד, אז הוא לא צריך את העזרה הזאת בגיל מבוגר. מעבר לצורך ברגשות, בבניית משפחה, עוד איך זה בא לידי ביטוי בחיים, היעדר רגשות. תפילה. הרבה פעמים, אנחנו הרי מחנכים את הילדים להגיע למניין ולבוא לבית כנסת, אבל לעבודה שבלב עצמו, אז איך אתה עוזר לילד להתחבר לדברים שהוא אומר, ולא רק לחזור עליהם. לדקלם אותם. כן. בלימוד, המישור זה השכל. אז שכל זה לא בעיה, אז או שאני מבין או שאני לא מבין. ברגש, ככל שאני מאפשר לאדם לתת מקום להתעוררות של הרגשות שלו, אז הוא יכול להכניס את החיות ואת את ההתלהבות שלו בתוך התפילה. הוא לא נעשה אדם שכל החיים שלו זה בעיקר להבין דברים ובעיקר לפרש אותם. יש ספר יפה של הרבי מפיאצ'סנה, שהכשרת האברכים, שהוא מדבר על תופעה שמאוד נפוצה אצל תלמידי ישיבה, שהם יודעים שזה חשוב לרצות לעבוד את השם מאהבה ויראה. אבל הם לא מרגישים כלום. הם רוצים לרצות. הם רוצים לרצות לאהוב, רק שהם לא יודעים מה. כן. הם לא יודעים לאהוב, או שהם לא יודעים... מה הם לא יודעים? הם לא יודעים, לא שהם לא יודעים, בפוטנציאל הם יודעים, אבל הם לא מחוברים לרגע של האהבה ולרגע של היראה. והיום הרבה מהנוער הם שואפים לחיות את התורה שהם לומדים, ולהרגיש את התפילה שהם מתפללים. אז אם אדם הוא שם בצד כל התרגשות מדברים, אז אחר כך הוא משאיר את זה בצד, וזה לא נמצא כשהוא צריך את זה, או בזמן תפילה, או בלהגיע לקיום המצוות, ממקום של אהבה ויראה, ולא ממקום של סיסמה, שצריך לאהוב ולירא מהשם, אלא להרגיש את הדברים. זה מתחיל עם הדברים הקטנים. אם אתה לא מתנגד לילד להרגיש את מה שהוא מרגיש בדברים פשוטים, ומאפשר לו להרגיש את הכאב, להרגיש את הכעס, להרגיש את הדברים השונים, אז אחר כך הוא גם כן מרגיש את ההתרגשות של התכנים של התפילה. וההתרגשות של... בעצם הוא יוצר קשר עם ריבונו של עולם דרך המצוות שלו. כאילו, איך אדם יוצר קשר? עם הרגש. לא עם השכל. ואם הוא לא נותן מקום לרגש שלו,
אז הוא נשאר לבד, הוא נשאר מנותק, גם מריבונו של עולם. גם ממדורו של עולם, גם מהחברה, גם מכל הסביבה שסובבת כן. אותו. כן, ואיך זה מתחיל? עם עצמי, להיות מחובר עם עצמי. אז התרגיל הפשוט ביותר שאני נותן לאנשים, גם ילדים, אבל ילדים פחות צריכים את זה, כי הם שמה, למתבגרים יותר והלאה, זה להשלים את המשפט, ברגע זה אני מרגיש. והם צריכים להשלים מה הם מרגישים? כן. ואם עושים את זה במשך כמה שבועות, דקה, זה לא אפילו 30 שניות. אז הם מתחילים לזהות את העולם הרגשי שלהם ולתת לזה ביטוי ומקום. אז הם זורמים עם זה. ואם לא עושים את הדבר הזה, אז בדרך כלל הדגש הוא על הלימוד ועל ההבנה ועל הפרשנות שלי של כל מה שקורה, ולא מה אני מרגיש עם מה שקורה. הרי גם הלימוד תורה שלנו היום, בעיניי, הרבה פעמים זה נשאר רחוק. כי כשאני מבין משהו, שמנתח משהו, אז זה שם. אבל כשאני שואל את עצמי, איפה אני בקשר לדבר הזה שעכשיו למדתי? גם בסוגיה בגמרא, כמובן בסוף הסוגיה, לא באמצע, כן? כל דבר שאני שואל את עצמי שאלה פשוטה, איפה אני בקשר לדבר הזה שאני לומד? אז אני מחנך את עצמי להרגיש, לשים לב, עוד פעם, זה באמת לא להרגיש, זה לשים לב להרגשות שלי, למקום האישי שלי, מול כל מה ש... אני תמיד שואל את עצמי כשאני שומע דברים כאלה, מה, גם את הסבתא שלי, שאלו אותה כל שבוע, משך שבוע עם מילה איזה פיתקה, שבה כתוב אני מרגיש, מה אני מרגיש? האם זה לא שדווקא בעידן שלנו השתלטו עלינו הרגשות, ואנשי המקצוע הם הופכים להיות הסוכנים העיקריים של כל מיני טרנדים, טרנד של היום, אדם צריך להרגיש ולהרגיש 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 ולהרגיש. אני לא יודע, כשאנחנו שלנו למדנו ביחד, אף אחד לא ביקש להרגיש כלום, והיינו שמחים ועליזים ומאושרים. ופתאום יש איזה טרנד, כולם צריכים להרגיש, ואז ההורים צריכים לחנך לרגשות. יכול להיות, תגיד לי, זה באמת ככה. היום אנחנו נמצא בדור ש... צריך את זה, ובמילא מי שלא מרגיש, אז הוא לא מסתדר טוב בתוך חברה שכולם אמורים להרגיש, וכולם שואפים להרגיש, או ש... אני חושב שזה תהליך, שבדורות הקודמים הדגש היה על ההבנה, תפקידים היו מוגדרים וברורים, לא היה בלבולים גדולים. והיום, הצד של החינוך היצירתי יותר והאישי יותר, היא תופסת מקום והולכים לקצה ובסוף זה יגיע בחזרה לאיזון בין שניהם. אבל כל כך הזניחו את הצד האישי הפרטי בעבר שהיום זה הולך לקצה. אני מסכים שיש ניסיון שהרגשות ישתלטו, אבל זה לא הכוונה שלי. הכוונה שלי זה שהרגשות לא ינהלו לי את החיים, אלא שאני אוכל, מתוך החיבור שלי לרגשות שלי, לנהל את הרגשות אולי, שלי. אולי את המשפט הזה תעביר יותר. מה הכוונה שהרגשות לא ינהלו לך את החיים, כאשר מה שאתה דורש בעצם זה יותר מודעות לרגשות ויותר... למה דווקא המודעות לרגשות מונעים את ההשתלטות או את הניהול של הרגשות את החיים? אוקיי. אז קוראים כל הזמן דברים שלמשל... אני רואה מישהו, והתגובה שלי המיידית זה איזשהו, הוא מעצבן אותי, או יש משהו שמיד מתעורר אצלי התגובה. עכשיו, אם אני אעצור לרגע עם עצמי, ואני אשאל את עצמי, מרדכי, מה קורה לך ברגע זה? אז אני, הוא מעצבן אותי, וממשיך, מה מעצבן אותך? הרי הבעל שם טוב אומר שכל העולם הוא מראה. אז מה שאני רואה אצלו, אם יש לי תגובה חזקה, זה סימן שזה בתוכי. ואני מתבונן על זה, אני משתהה במקום הזה קצת, ואני חווה את מה שקורה לי, ואני מבטא את זה, אז אחר כך אני יכול להגיב אחרת, אני יכול לבחור תגובה שאני רואה את הבן אדם הזה. אני לא מתעצבן, ההפך, אני יכול אפילו לעורר רגשות חיוביים אם אני בוחר בזה. זאת אומרת, זה הכוונה שהדפוסים שלי
הם מנהלים אותי. איך שאני רגיל להגיב בכל מיני מצבים. אדם שכל פעם רואה מישהו מתעצבן באופן אוטומטי, אז בעצם זאת אומרת שיש לו איזו תגובה רגשית קבועה, דפוס של, של תגובה רגשית קבועה, כן. שבעצם שולטת עליו. עכשיו, מה האופציה החלופית שהוא... עכשיו אני עוצר רגע. מה זה נקרא עוצר? זה טוב על, על, במילים. מה זה נקרא אני עוצר? איך עושים את זה באופן מעשי? וגם... אם זה מול בן אדם במציאות, אז אני לא עושה שום דבר בזמן שאני מול הבן אדם במציאות. אבל אחר כך אני יושב בבית, עוד פעם, זה סיפור של דקה, שתי דקות, ואני שואל את עצמי, מה קרה לי מול הבן אדם הזה? למה כל כך תעצבנתי? כן, מה מעורר את זה? מה מפריע לי? כן. ואני משתהה במקום הזה כמה רגעים, בדרך כלל די מהר עולים דברים אחרים שמראים לי שזה בכלל לא הוא, אלא זה דברים שבתוכי שמעוררים את ההרגשה, והוא הטריגר לרגש הזה. וכשאני מתבונן בזה ואני משתהה בזה ואני מבטא, שאני לא דיברתי על איך עוד מבטאים את זה, אז זה יורד. העוצמה של התגובה הזאת יורדת, היא נעשית מודעת, וברגע שהיא מודעת, עכשיו הכרה, ברגע שאני מכיר, אני יכול להרגיש, לבחור מה אני רוצה להרגיש במקום הזה. אז דיברנו גם על הצד של הזיהוי, אולי גם על הצד של החיווי, ועכשיו על הצד של הביטוי. כן. אז עם ילדים, אז ככל שאני משתף את הילדים ברגע שלי, אז אני דגם בשבילם ללמוד לשתף. אם אני מבטא את הרגשות שלי, אז הם ילמדו גם כן כיצד לבטא את הרגשות שלי. כן, למשל, אם מה שהילד עושה לא מוצא חן בעיניי, אז אני לא רק נותן פקודה, זה לא עושים, אלא אני אומר, זה נקרא באנגלית I messages, שדר של אני. כאילו, לא, אני לא מדבר על הילד, אלא אני אומר, מה זה עושה לי כשהוא מתנהג ככה. אז זה כבר צורה אחת של ביטוי, שאני פשוט משתף אותו במה קורה לי, כן? כמו שהרבה פעמים גם בזוגיות. מה שמונע הרבה ויכוחים, זה שכל צד הוא מדבר על כשהשני עושה, הוא מדבר ככה, מה זה עושה לי, מה זה מעורר אצלי. אז אי אפשר להתווכח, כאילו, מה אני אעשה? זה מה שאתה מרגיש. וזה עוד פעם, זה מה שאני מדגיש, שרגשות זה לא טוב או רע. זה מה יש. כן. ואם אני מתקבל את זה שזה מה שיש, אז אני יכול, אם אני מכיל את זה, אם אני נמצא עם זה, אז זה מה שמאפשר לי אחר כך לבחור תגובה אחרת או התייחסות חדשה. אז הדרך הראשונה לבטא, זה על ידי זה שההורים מבטאים את הרגשות שלהם, על ידי זה הילד לומד לבטא את הרגשות שלו. כן, אם זה מול הילדים. ודרך יותר משוכללת, אבל זה בצורה יותר משוכללת, זה יש טכניקה של אחת השיטות הפסיכולוגיות שנקרא גשטלט, שאני שם כיסא ריק מולי, בחדר סגור שאף אחד לא נכנס ואף אחד לא מפריע, ואני מבטא מה שאני רוצה מול הדמות שיושב בכיסא הזה, ואחר כך אני עובר פיזית לכיסא שלו, ומגיב, ויוצר דו-שיח. בסדר, עכשיו הבן שלי הוא בן 16. לא, לא, זה לא חינוך לילדים. אז אני אומר, מה קורה בגיל 16? הרי אנחנו יודעים שבגיל 16, אני, הרבה הורים אומרים, תשמע, הבן שלי בן 16, הוא לא מבטא רגשות. הוא אטום, הוא לא, הוא כועס, אני מרגיש שהוא מתפוצץ מבפנים, ולא אומר כלום. הוא נכנס הביתה, הוא לא מדבר איתנו, מה? כן, אז פה בעיניי הדבר... זה כבר עבוד? לא. חינוך רגשות רק עד גיל, או שזה... לא, רק אם מתבגרים, אתה זורע בשביל העתיד. עם ילדים זה מיד. זה מיד. עם מתבגרים... הם לא צריכים לצפות לתוצאה. התפקיד, כן, התפקיד... בכל אופן, מה צריך? מה עושים? אני אגיד, אבל ראשית כל התפקיד הוא... להשאיר את ערוצי התקשורת פתוחים, לא לסגור דלתות. בסדר. זאת אומרת שכשיתחתנו, הם ימשיכו לדבר איתכם בתור הורים, כן, או איתנו בתור הורים. עכשיו,
ההורים פחות מעניינים. הבנתי, אבל אני אומר, מרגישים אז אני מבטא בשבילו מה שאני מרגיש, ואני שואל אותו, מקסימום הוא לא עונה, אבל זה לא מפריע שאני מבטא. אני אומר, וואו, אני מרגיש שאם היה לך אפשרות, היית הורס את כל החדר עכשיו. או איזשהו ניסוי. זאת אומרת, ניסוי לשקף לו את התחושות שהוא היה אמור לבטא בעצמו. כן, ועוד פעם, לא בשיפוטיות, רק בלשקף. הוא לא יעשה עם זה הרבה פעמים כלום, אבל הוא לומד, זה נספג. הוא לומד שוואלה, הוא קלט אותי. אמנם אני לא מוכן לבטא את זה. אבל הוא קלט אותי והוא מבטא את זה, ויש לו הדגמה, יש לו דגם. איך לבטא בעתיד או עם החברים, כי זה גיל שהם מבטאים בעיקר עם החברים. כן. אז עם החברים הם יכולים להגיד את הרגשות שלהם ולבטא אותם בצורה יותר חופשית. עם ההורים הם לא רוצים עכשיו. הם לא שווים ביניהם כרגע. הם לא מבינים אותם. אז השיקוף תמיד זה הכלי הבסיסי ביותר בשביל ללמוד לבטא רגשות. גם אצל ילדים קטנים וגם אצל מתבגרים. גם אם הם לא עושים את זה באותו זמן. זה לא משנה. הם קולטים. וגם הם שומעים איך אבא ואמא מדברים. אם אבא ואמא מבטאים רגשות. רגשות, אז זה משהו שהוא נשאר טבעי אצלם. אנחנו עוד מעט צריכים לסיים את התוכנית, אז אם יש עוד איזו נקודה חשובה שאתה רוצה להוסיף, אז כי לא נספיק את כל העניין, אז אם יש איזו נקודה כן, חשובה. כן, יש נקודה שיש בספר החינוך מצוות שין ממד ח' בפרשת בהר, איסור הונאת דיבורים. הונאת דברים. שאסור לצייר יהודי בדיבור. ספר חינוך כותב שאפילו אסור לצייר ילד קטן. כן. עכשיו, ויש את הדוגמות הקלאסיות, כן? אם זה בעל תשובה, אז אל תזכיר לו את האבונות שלו. הספר החינוך כאילו שואל, אוקיי, אסור. אבל מה לעשות? כל הזמן מצערים אותי. כל הזמן פוגעים בי. מותר להתגונן. כן. איך אני מגיב? אז הוא אומר שיש שלוש דרגות של תגובה. וזה לפי הפיתוח של הכישורים הרגשיים של האדם. כן. דרגה ראשונה, הגנה עצמית. כן. אם מישהו פוגע בך, מותר לך להגיב בחזרה, להגן על עצמך. כן. דרגה שנייה של תלמיד חכם. שהוא אומר איזה דבר חוכמה, סלסול, ומשנה את האווירה. דבר שלישי, חסיד. נעלבים ואינם עולבים ששומעים חרפתם ואינם משיבים. כן. עכשיו, פה יש לי תלונה על החינוך הדתי. ש? מחנכים ילדים קטנים להיות חסידים. אל תגיב. אל תגיב. לא, אל תעשה, לא נורא. טוב, תעבור על זה, זה בסדר. ואז הילד, הוא לא לומד הכבוד העצמי שלו להגן על עצמו. כאילו, זה לא בסדר. ואחר כך אני צריך לטפל בילדים האלו שהם לא רגילים להגן על עצמם, ועיקר הדבר שאני מלמד אנשים היום. קופצים על הדרגה השלישית, החסידות, מבלי שהוא קנה את הדרגות הראשונות. הפשוטות, כן. והיום עיקר החינוך שלי עם מתבגרים ועם זוגות צעירים, זה איך ללמד כל אחד להיות נוכח. שיש לו גם את המקום שלו. לא במובן של רק המקום שלו, אלא שיש לו מקום גם בכלל. וילד, זה מה שהוא צריך, זה בסיס לכל הכוח הפנימי שלו, שהוא מרגיש שיש לו מקום. טוב. תודה רבה, מרדכי שדה, מנחה הורים ויועץ חינוכי, וגם מלווה את צוותים חינוכיים בישיבות תיכוניות ובאולפנות. שוחחנו ביחד על חינוך לרגשות, עברנו מעניין לעניין, סביב עניין בניית הרגש אצל ילדים ואצל מתבגרים. ואתם, צופים יקרים, זו הייתה תוכנית נוספת, משדרים חינוך, עם מרדכי שדה, בנושא חינוך לרגשות. שלום וברכה.